הכנס השנתי של האגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה מפגיש בין מיטב החוקרים והמחקרים המתקדמים והעדכנים ביותר לבין אנשי הפרקטיקה שעוסקים בנושא סביבה. 40 שנה לאגודה ואנחנו נחגוג את זה, ובמשך 40 השנה האלה הכנס הזה התקיים בבאר שבע רק פעמיים. בוקר טוב, אני מאוד מאוד שמחה לקדם את פניכם בברכה לאוניברסיטה הנפלאה שלנו. זה מדבר בסופו של דבר, ועדיין אנחנו מקיימים פה אואזיס יוצא מן הכלל, גם סביבתי, גם אקדמי, ובוודאי בוודאי חברתי. זו הבמה המרכזית להצגה של המחקרים האלה ולהביא את הידע ואת התובנות המדעיות אל עולם קבלת החלטות וקביעת המדיניות. נושא כדור הארץ, הסביבה שלנו, איכות החיים שלנו, זה בידיים שלנו. זה אנחנו, בני אדם. יש לנו כוח אדיר. אנחנו פה ברוח מאוד מאוד טובה, לא להתרגז. יש פה סבב מרגיע, אז שיהיה לנו ממש יום טוב. השנה הייתה הקפדה מאוד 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 גבוהה בגלל ריבוי וביקוש להשתתף בכנס על רמה מאוד גבוהה של מחקרים, אין באקולוגיה, אין בתחומי הסביבה, אין מדיניות, אין חינוך. מגוון הביולוגי הוא תפיסה, ולכן אי אפשר להסביר אותו, לתת לו הגדרה, כמו שאפשר להגדיר את מספר המינים, וחשוב אולי להסתכל על ההיסטוריה, היות ומדובר פה בתפיסה, אז ייתכן שאפשר יהיה להבין יותר טוב את התפיסה הזו אם נלך להיסטוריה. האמת היא שמה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים בתכנון ארוך טווח במשק האנרגיה להתנתק מאירועים חד פעמיים, וחד פעמיים בשוק הזה זה אפילו אירוע של שנה או אירוע של שנתיים, להסתכל מה יש לנו לעשור 20-30 השנה הבאות, ולפי זה לראות לאיפה אנחנו מכוונים. במסגרת הכנס אנחנו עושים תחרויות גם לפוסטרים וגם להרצאות המצטיינות, בעצם לבטא את הערכתנו ואת תמיכתנו במחקר ובחוקרים הטובים ביותר. אני מציג פה פוסטר שמתאר את המאמצים שרשות טבע וגנים עושה על מנת לבאר סרטן זר שהגיע לישראל לאחרונה. השפעה של מטאבוליטים שניונים בפירות בשלים על הקוצן הזהוב לעומת הקוצן המצוי. מבחינת הסטודנטים שעוסקים בתחום, הם מרצים ומדברים בלבל אחד מול הפרופסורים ומול הדוקטורים, פה כולם בגובה אחד ובגובה שווה יושבים ומדברים ביחד. אם אנחנו עושים את הדברים הנכונים, אנחנו מרוויחים כסף וחוסכים בפליטות. זה מה שהוא כתב, אחד מהמדענים הגדולים של אקלים לפני 21 שנה. לגבי איך צריך לבנות, מה צריך לעשות, כדאי לחסוך כסף. הוויכוח הזה עובר גם לשלב הבא, שהוא שלב של המתודולוגיה המחקרית שאנחנו משתמשים בה בחינוך סביבתי. אנחנו יכולים לראות בעצם בחינוך סביבתי שוב איזשהו קשת של מתודולוגיות מחקר שונות. ואם אצלנו הקרקע הולכת לאיבוד, אנחנו כל הזמן אומרים, סחף הולך לאיבוד, למה מינהל מקרקעי ישראל כבעלים של הקרקע לא מסתכל על ההיבט הזה גם כן ואומר, אני אומר בהגזמה, תחזירו את המצב לקדמותו. קיבלת קרקע במצב כזה, אחרי 20 שנה, תחזיר אותו עם מקדמים מסוימים באיזשהו מצב סביר. זה היה הבעיה הראשונה, ועזרא ראה את הצורך להקים אגודה שעוסקת סך הכל בסביבה. אני חושב שדי הרבה פעילות ודי הרבה אנשים באו אלינו גם מהכיוון הזה. הכנס היה מצוין, אנחנו בכלל גם סטודנטים פה באוניברסיטה, אז לראות את זה קורה פה היה את כל האנשים, את כל השמחה, כל ההרצאות, היה ממש כיף. אני נהנית, אני חייבת להודות שחלק משמעותי זה גם כל האנשים שפוגשים. אבל מאוד מעודד מבחינת
עניין שאנשים מגלים לבוא לכנס הזה ותרחו להגיע עד באר שבע? כל מה שקשור לשטחים פתוחים, זה נושא שהייתה סדנה שלמה עליו, זה נושא שככה מכמה זוויות והיה מאוד מעמיק וטוב. סך הכל הכנס מאוד מגוון, מה שחסר פה קצת זה אקולוגים ימיים, ספרתי 6 הרצאות בתחום הזה, אני היה מומלץ אם היה קצת יותר. אמרו לי שדיברו איתי בטלפון שאני גם ירים כוסית לחיים, אז תמזגו. היין האדום חלקו חם, אז תיזהרו איתו. שלא תחוו, זה הגלובל וורמינג. לחיים. ובאמת אולי נוכל להראות שאנחנו, מדינת ישראל, מתקדמת בלעשות דברים ולא רק לדבר על מה צריך לעשות. ולכל אלה שאומרים לנו איזה יופי של אגודה נעשתה פה ואיך דברים השתנו, אני רוצה להגיד שאנחנו רק בהתחלת הדרך, יש לנו עוד תוכניות רבות וגדולות, וביחד אולי באמת נשים איזשהו גוף של ידע לשירות הקולקטיב. תודה רבה.